אחד מהדברים הכיפים בווינדוס פון הוא שאתם יכולים להתאים את התצוגה ואופי הפעולה שלו. אתם יכולים להצמיד דברים למסך התחל, לשנות את הגודל והסידור של הלייפטיילס, ולבחור צבעים ורינגטונים חדשים, כך שהטלפון יתאים לכם בדיוק. תוכלו לשנות את גודל הלייפטיילס כדי להדגיש את המידע שמוצג. פשוט הקישו על הריח והחזיקו אותו, ולאחר מכן הקישו על החץ כדי לבחור בין גדלים שונים. לשיחות טלפון מספיק סמל פשוט שעליו אפשר להקיש, אז בואו נקטין אותו. אבל עבור הודעות נכנסות נרצה לראות פרטים נוספים, אז בואו נגדיל את אריח ההודעות. הצמדה היא דרך נהדרת נוספת שבה מסך התחל מסייע לכם לעבור במהירות לדברים שבהם אתם משתמשים לעתים תכופות. אפליקציות, אנשי קשר, מפות, סרטונים, אתרי אינטרנט, לא משנה מה תבחרו, סביר להניח שתוכלו להצמיד אותו. כדי להצמיד משהו, חפשו את סמל ההצמדה, או את האפשרות הצמד להתחל. בואו נצמיד איש קשר למסך התחל. עכשיו נוכל להתקשר, לשלוח דואר או הודעות טקסט לאיש הקשר במספר צעדים קטן. אפשר גם להצמיד אפליקציה. לדוגמה, בואו נצמיד את המחשבון. פשוט הקישו והחזיקו ולאחר מכן הקישו על הצמד להתחל. ניתן להצמיד כל אפליקציה, גם את אלה שתורידו מחנות ווינדוס פון. לאחר שהצמדתם את מה שרציתם ושיניתם את גודל העריכים, תוכלו להזיז דברים על המסך לאן שתרצו. בדיוק כמו בשינוי גודל, הקישו והחזיקו הריח כדי להזיז אותו למקום שונה. כדי לבטל את ההצמדה של פריט כלשהו, פשוט הקישו כאן. אתם יכולים גם לשנות את צבע ערכת הנושא עבור מסך התחל במקומות אחרים בטלפון. ניגש על רשימת האפליקציות. נקיש על הגדרות, ולאחר מכן נקיש על ערכת נושא. בואו נבחר לדוגמה את הצבע הסגול. אם אנחנו כבר כאן, בואו נבחר רינגטון חדש שיתאים לאווירת הסגול החדשה. פשוט עברו אל רינגטונים וצלילים. הקישו תחת רינגטון, ולאחר מכן הקישו על לחצן ההפעלה עבור כל צליל כדי לשמוע אותו. כשתמצאו צליל שאתם אוהבים, הקישו עליו.